אביתר כהן, שלום. שלום עתילה, שלום אלכס. איתך אנחנו מדברים על כסף, אבל הכסף שהילדים שולקים מכרטיסי השש של ההורים, רק כדי לשחק במשחקי רשת. נכון מאוד, אבל לא רק בהכרח. אני צריך לראות כמה קטעים שנחשפתי לאחרונה ברשת החברתיות, זה מה שאלה את תשומת ליבי, אם בקונטרול יכלו להראות לנו. הנה, חברים, איך אני מבטל אשראי של הניטנדו, והוא לא לידי, הילד שלי חייב $1,500. אוקיי, 1,900 שקל, סכומים כאלה. וואו. אני רואה לאחרונה הרבה מקרים כאלה, זה באופן אישי קרה גם לגיסי עם האחיין שלי. בעיקר שמענו על זה בעבר מקרים בחול לצורך העניין, ושם דיברנו על אלפי דולרים, והנה זה הגיע גם לארץ. נכון, זה קיים כבר... והכל בגלל הפורטנייט הזה, נכון? לא יודע אם זה קשור לפורטנייט, אבל יש לו... תראו, פעם זה היה קורה בעיקר עם הכבלים. אם אתם זוכרים, אנשים מתלוננים שהילדים מזמינים ב-VOD כל מיני דברים, ואיך זה קרה. שזה סכומים של 20-30 שקל, פה אנחנו מדברים על אלפי שקלים. עכשיו, איך זה קורה בכלל? איך מגיע למצב שילד יש לו גישה לכרטיס אשראי, או איך הוא מזמין בלי אישור הורים? אם פעם אחת, מספיק פעם אחת שההורה רכש לילד איזשהו מוצר, בהסכמתו כמובן, והשאיר את פרטי האשראי שלו בפנים, יכול להיות שלאבא הילד הזה לא יצטרך איזשהו אישור מיוחד. כמו שלדוגמה, את קונה בגדים באסוס, ושואלים אותך, את רוצה להשאיר את הפרטי האשראי? אז אני אוטומטית אומרת לא, אני לא רוצה להשאיר את הפרטי. גם אני, אוטומטית לא משאיר. אז הנה, זה ההמלצה הכי טובה כנראה להורים כרגע. כן, יש כמה המלצות. עכשיו, חשוב לדבר על מה קורה אם במידה וזה אכן קרה. אם הגעתם למצב שאתם רואים חיוב לא מוכר ולא מאושר באשראי שלכם, מה עושים? חשוב לציין שלכל מפיצה או מפתחת או חברה יש את המדיניות זיכוי שלה. אז מי שהם נגיד מאוד ידידותיות זה מייקרוסופט וסטים, שהם מאפשרות זיכוי של כל עוד לא שיחקת יותר משעתיים, או כל עוד המוצר לא קיים אצלך יותר משבועיים, הם ייתנים לך זיכוי מלא. יש חברות כמו סוני שיתנו זיכוי רק אם לא הורדת את המשחק, אבל גם זה יהיה זיכוי לארנק של סוני, זאת אומרת לא מזומן, תוכל לרכוש איתו מוצרים. זיכוי כזה. כן, מעין זיכוי, ויש לדוגמה את ניטנדו שאין זיכוי בכלל, מדיניות ללא זיכוי. עכשיו, זה לא אפס או אחד, זה לא מוחלט. יש מקרים שבהם אפשר לשלוח מייל, או להתקשר אם יש נציגות בארץ, והם יכולים להסתכל. אבל בואו לגמרי שאנחנו נמצאים כבר בנקודה שבה הטכנולוגיה צריכה למצוא פתרון לסיפור הזה של ילדים שמשתמשים בכרטיסי האשראי של ההורים שלהם, ולא רק זה שאתה צריך למחוק בסופו של דבר את החשבון, אלא... עוד אולי עדכון, כרטיסי אשראי, צריכים להתקשר לאבא, תגיד, אתה הזמנת עכשיו ב-$1,500 או ב-whatever כמה כסף? אתה לא יכול לצפות מה... אני כן יכול לצפות. לא, אתה לא יכול לצפות. למה לא? כי כל אחד... לקבל אס-אמס, אתה מאשר את העסקה? לא, יש דבר כזה שנקרא אחריות אישית. מה, עכשיו יתחילו לשאול אותך כל דבר ב-SMS, גם בטח על זה הילדים יצליחו למצוא איזה... חבר מהמערכת, קרה לו מקרה דומה ושאל אותי, איך ייתכן שהחברה כאילו ככה נותנת לילדים לחייב? אמרתי, תקשיב, זה לא יכול לצפות מחברות שמטרתן לעשות רווח בחברה קפיטליסטית. במיוחד שהם כן נותנים לך את האפשרות ושואלים אותך. אוקיי, בסדר. טוב, אז בקיצור, הרבה מאוד כסף, ושימו לב לדבר הזה, וזה... הייתי רוצה להגיד, איך אפשר להימנע מזה מלכתחילה, אגב. קודם כל, באמת, לשים לב שהכרטיס אשראי, אם באמת הסכמתם לקנות משהו, להסיר אותו מיד אחרי. אופציה טובה נוספת היא אשראי מוטען. האשראי שאתה בעצם מטעין אותו בסכום שאתה רוצה, ואז הוא לא יכול לחייב גם אם הוא רוצה. ולכל ממשק היום יש מה שנקרא בקרת תורים. יש את זה לסוני, יש את זה ניטנדו, יש את זה למייקרוסופט, יש סרטונים ביוטיוב, אפשר להיכנס, לראות איך עושים את זה. בקרת תורים מאפשר מעבר להגבלת סכומים וכאלה, גם הגבלת שעות משחק, זאת אומרת, יש לזה הרבה כלים טובים מעבר לעניינים הכלכליים. ביתר כהן, תודה רבה לך. תודה לכם.